בוא תחזיר את זה לפה, להחזיר את זה מהר לתוך המזוודה, לתוך המזוודה, לתוך המזוודה, לתוך המזוודה. קדימה נועם, אני רוצה... מה? אוקיי, עכשיו ברצינות, אני אומר לך לא לזוז, זה לא לזוז. בואו נעשה עוד משהו קצת יותר משוגע, מה אתם אומרים? איזה כיף. הופ, הופ. רק רגע, צריך להסביר להם בעדינות שאסור להם לזוז. ככה יהיה יותר טוב. אני רוצה להמשיך הלאה לקטע של בועות סבון קצת יותר גדול, לשבת, לשבת, לא צריך לבוא. אוקיי, חברים, ממטרה של בועות סבון. בואו נבדוק מה זה הדבר הזה. הופ, הופ. שרבול בועות סבון. הופה. לא לגעת, לא לגעת, רק להסתכל, רק להסתכל. לא, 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 לא. סליחה, חברים. וופה. יאה! אז לפני שאני עושה בועה יותר גדולה מזאתי, זה הרגע שאפשר גם להתפרע קצת, ואחרי זה אנחנו צריכים לשבת ולהסתכל על הבועות. אני עושה לכם, לא, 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 עכשיו זה הרגע שאתם יכולים לבוא, אני רוצה לעשות לכם גשם של בועות סבון. אתם מוכנים? גשם של בועות סבון. וופה! וופ, וופ. יסה, הופ, הופ. וופה! חברים, תסתכלו, בועת מדוזה, בועת מדוזה. וופה! תודה רבה. מוכנים? הנה זה בא. גשם של בועת סבון ענקיות. אוקיי, אוקיי, נראה לי שאנחנו מוכנים להמשיך הלאה, מה אתם אומרים? עוד אחד כזה? עוד אחד... רובה! אני באמת מבקש, בבקשה, בואו תעזרו לי, זה הרגע שבו אנחנו יושבים ומסתכלים על הבועות. בסוף של ההפעלה, של ההופעה, אני אעשה לכם רגע שבו אתם כולכם תוכלו לפוצץ את כל הבועות שאתם רק רוצים. עכשיו אנחנו רק יושבים ומסתכלים, בסדר? מבטיחים? אוקיי, בסדר גמור. אז בואו נמשיך הלאה. אוקיי, בואו נעשה לעשות בועות סבון ענקיות. בואו נעשה עוד בועה אחת כזאתי. מוכנים? לשבת, לשבת, לא לקום בבקשה. גם ככה יש הרבה רוח, זה קשה לרוח. מוכנים? אוקיי, חברים, לשבת בבקשה. מי שקם, מי שקם לא יוכל להיות חלק מההפעלה. אוקיי, חברים וחברות, אני צריך מישהו שיבוא לכאן ויעזור לי, ילד או ילדה, אמיצי או אמיצה, שלא מפחדת מכלום. את רוצה לעזור לי? בוא ננסה איתך, מה את אומרת, איך קוראים לך? אופקי, המצב קצת קשה, בסדר, עוד רגע, עוד רגע.
בוא נעשה בדיקה, שבי, שבי שם, שבי שם, בוא נראה מה זה, מה זה עושה הדבר הזה. מוכנים? אני רוצה לעשות את הבועה הכי גדולה שיש לי, זה קצת קשה כי יש פה רוח, אז אני צריך שתהיו בשקט ולראות מה יקרה. אוי, מה אני הולך לעשות? בוא נעביר ניקום. בוא נעשה כך. הופה. מוכנים? הופה. לשבת. אני רוצה לעבור לחלק המסוכן של המופע. אתם רוצים לראות משהו מסוכן? תראו, הוא עובר את הבמה בנושלנטיות. הוא בן אדם סתם, אני לא צוחק. מה שלומך? הכל בסדר? סליחה. אתם רוצים לראות משהו מסוכן? אתם רוצים לראות קטע קרקס מסוכן? אתם רוצים שאני אאזן את כל הכיסאות האלו על הסנטר שלי? כן! נראה אותם בצורה יפה. הו! אני מבקש לקטע הבא, זה קטע מסוכן. אני מבקש מכולם להתרחק טיפ טיפה אחורה. ישר אחרי זה יהיה לנו מופע אש עוד יותר מסוכן. למקומות! היקון! אכן! הנה זה בא, חברים וחברות, אני עומד לעצר. משהו קצת יותר קשה, למעלה. יאה! הופ, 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 ימין ושמאל, הרי, הופה, הופה. 1, 2, 3. מחיאות כפיים חזקות! אני מוסיף עוד כיסא אחד, מה אתם אומרים? יאללה! אתם רוצים שאני אוסיף את הכיסא השלישי ונעשה גם אותו על הסטל? איזה קהל נחמד, באמת. אתם אוהבים שאני מסתכל בשבילכם? ואני מוכן. שלום, מה שלומך? אומר יוס, נעים מאוד, תודה רבה שאתה בא לעזור לי, זה נורא פשוט, אל תדאג, אני לא אביך אותך, גם לא יהיה יותר מדי. אתה צריך לעמוד ככה ולהפסיק את זה. מחיאות כפיים לאוריאל, תודה רבה, היית גדול. ולקטע האחרון שאני רוצה לסיים איתו, אני רוצה לעשות מופע אש מסוכן. חברים וחברות, אני עומד לג'נגל מולכם, אש חמה הוא מסוכנת. זה לא צחוק, זה לא בלוף, זה אמיתי. מוכנים? מוכנים? מצית אמיתית. רגע. רגע.
בוא נוסיף את זה דלק. La même. On y va comme ça. Pas autre chose. Bien, deux autres sons. Qui m'a dit deux sons? חברים וחברות, זה מופע אש אמיתי. אם האש הזאת לא תכבה לי באמצע, תפילו! רק רגע חברים, נצטער. בוא נבדוק את זה. אה, כן. זה שאלה. אוה, נתתי את הנקודה. כמה אש? כי יש זה מסוכן. וכולנו יודעים שעם אש אסור לשחק. בגלל זה אני קיבלתי אישור מיוחד ממשרד התחבורה כדי לשחק עם שלושת הלפידים האלו. חברים וחברות, זאת אש חמה ומסוכנת, לקח לה זמן להגיע לפה, היא הייתה ביישנית, אבל הצלחנו. אני הולך לשים את האש על האף, ברגע שהיא נמצאת על האף אני רוצה לשמוע מחיאות כפיים. אל תראות, רק רגע, עכשיו, מוכנים? 1, 3, 2, 1, בוא נצא לדרך. אתם זוכרים את תרגיל הנינג'ה? עוד רגע זה מגיע. בואו נעשה כמה תרגילים פשוטים קודם כל. הופ! בואו נעשה את זה. מוכנים? תרגיל הנינג'ה. את הלפיד. בדיוק. רק לכבד את הלפיד. שנייה, בוא נעשה את הצד השני. לא רע, לא רע. נראה לי צריך מהצד הזה לעשות את זה. רק שנייה, מוכנים? לא רע, לא רע, רק עוד... רק עוד...